הסבר קטן איך משלמים באתר המועצה האזורית חוף אשקלון. בגוגל רושמים חוף אשקלון, האופציה הראשונה מכניסה אותנו לאתר, לוחצים על הקובייה שכתוב בתושבים, קובייה בצד ימין למעלה תשלומים, ובתשלומים יש לנו קוביות, אנחנו בוחרים את פעילות הנוער. במידה ועולה לנו החלון הזה לוחצים על ניקוי פרמטרים, אישור, ממתינים, יש לנו פה כפתור כתום, לוחצים על המשך, פה בוחרים את הפעילות, במקרה שלנו טיול חרמון, יש לנו פה עיגול קטן, לוחצים עליו, לוחצים על הבא, צריכים ללחוץ פה על אוסף ולבחור כרטיס רגיל, מחירון, טיול חרמון, מחיר לכרטיס, עולה לנו לבד, כמות, אנחנו רושמים כמה כרטיסים אנחנו רוצים, ובסך הכל לוקח לו שנייה, אבל אז הוא רושם לנו את הסכום שזה יעלה לנו בסך הכל, לוחצים על אישור ועל הבא, ממלאים את הפרטים, שם האישור. מאוד חשוב שהפרטים פה יהיו נכונים כדי שבאמת תקבלו את החשבונית כמו שצריך, ונדע גם להתאים את הילד לפעילות. זה חשוב לנו מאוד לרישום. פה צריך לרשום את שם הילד, ואת התעודת זהות שלו. להמשיך לחלון הבא. בחלון הזה אתם ממלאים את הפרטים של תעודת הזהות, של הכרטיס חשבון בנק, ומסיימים. אני ממליץ בסוף לבחור באופציה של לשלוח את הקבלה למייל, כשיהיה לכם את זה לתיעוד שנרשמתם. תודה רבה ובהצלחה בהרשמה.